כיף לראות אותך, אנחנו פה לפני כניסה לג'באליה, אנחנו עושים ציונות בהפתעה. לפני שאני אתן לך לדבר, יש לך 30 שניות, אני לא יודע מתי, רב סרן, פתח שעון לאלוף, אבל אתה יודע, בוא נזרום רגע. תודה רבה על העמדה שאתה תופס, שמייצרת קונטרה אמיתית, וככה אפשר להגיע לדרך האמת, זה ככה ממני באהבה, עם המון הערכה והמון כבוד על כל מה שעשית, לטובתנו, לטובת המדינה האהובה שלנו. אנחנו מהכוח של גבעתי, עוד 2 דקות נכנסים פה לג'באליה, אתה רואה שאיתי פה כוכביה, לוחמים רציניים, 30 שניות של ציונות, כנס תכניס נותרים מנו. תראו, אתם נכנסים בסופו של דבר לאזור לחימה. פה אני יכול לומר דבר אחד, מקצוענות, מקצוענות, מקצוענות. לא לחפש, לא לוותר, לא לרדת כהוא זה במתח המבצעי. תזכרו, זה אזור בנוי, האויב יכול לטוס 360 מעלות, להיות דרוכים, להיות מוכנים, ועם כל זה, להפעיל את המוח. מי שנלחם טוב נלחם מהראש. זה לא מהקרביים, זה מהראש. תכננו כל דבר בקפידה, תנהלו את זה, שאתם יודעים שאנשים שלכם יודעים מה לעשות ואיך צריך לעשות, והכי חשוב, תרגול, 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 תרגול. ביקשנו ציונות, קיבלנו מקצועיות, אנחנו איתך עד הסוף. שיהיה לנו בהצלחה, שיחקת אותה. המקצוענות היא ציונות. הופה, הבאת לנו כותרת. הצלחה, להתראות. ערב טוב לכולם, אנחנו לפני כניסה נוספת לטובת המאמץ המלחמתי של החטיבה הסגולה, חטיבת גבעתי. והיות וקיבלתי כל פעם הערות לגבי תחום הציונות, אנחנו מתחילים שתחילת התדריך, אנחנו היום עושים ציונות בהפתעה. אני הולך להתקשר עכשיו לאיזשהו שר מהכנסת, עושים לו טלפון בהפתעה. תגיד לי אחי, אנחנו עושים פה ציונות בהפתעה, אתה שומע? כן. יפה, יש לי פה, תסתכל, חבורת לוחמים מדהימה, הולכת להילחם, להיכנס פה בשיא הכוח. אני צריך 30 שניות של ציונות, יש לך על השעון, אני פותח לך שעון, 30 שניות, שר בהפתעה זה נקרא. אין בעיה, שומעים אותי? שומעים אותי? לוחמים יקרים וגיבורים, לא רק עיני עם ישראל נשואות אליכם, אלא עיניהם של דורות על גבי דורות, שהוכו והושפלו ונמסו ונהרגו מבלי היכולת שלהם להגן על עצמם. הם קיוו וחלמו שיום אחד יקום עם מעפר, ויאחוז בנשקו ויכה באויביו. אשרי שיאחז ונפץ אותו ללייך אל הסלע, אמר משורר תהילים, ואתם זוכים, אשריכם. הנשק שאתם אוחזים בו הוא החרב ההיסטורית שהרסה את ראשו של גוליית הרשע כשהגיע לחרף את מערכות ישראל. האומץ והתושייה שלכם תיכתב בפרק תולדות עמנו לזיכרון עולם. אשפים לכם, שובו בשלום, ועטרת ניצחון תיאטריכם. תודה רבה לשר וסרלאוף.